שלום וברוכים הבאים לאתגר 5. אני רוני ואתם תלמידי כיתות יוד כבר יודעים לגזור פונקציות. היום נלמד את כלל הגזירה של מכפלה של פונקציה בקבוע. רק שהפעם גם אתם תעבדו. כשנגן הווידאו יעצור, עליכם לענות על השאלות שיופיעו על הצג. לא ממשיכים עד שלא פותרים, אה? קדימה מתחילים. עד היום למדנו לגזור פונקציות חזקה ופונקציות קוויות. הנה הנוסחאות שלהן. הנגזרת של x בחזקת t היא t כפול x בחזקת t מינוס 1. והנגזרת של ax פלוס b היא a. נתחיל בדוגמה. ידוע שנגזרת הפונקציה x בריבוע היא 2x. מהי לדעתכם נגזרת הפונקציה 7x בריבוע? האם היא א', 7, ב', 14x, ג', 7x, או ד', 14x בריבוע? מה אתם אומרים? גם אתם סימנתם את ב'? נכון. הנגזרת של 7x בריבוע שווה ל-7 כפול הנגזרת של x בריבוע, שזה שווה ל-7 כפול 2x, כלומר ל-14x. למה בעצם? נגזרת של פונקציה בנקודה היא שיפוע המשיק לפונקציה בנקודה. הנה, כמו שאתם רואים כאן בסרטוט. כדי לחשב את הנגזרת בנקודה A שעל גרף הפונקציה, נמצא נקודה נוספת B על הגרף, ונבדוק מה קורה לשיפוע הישר AB ככל שנקרב את B ל-A, כלומר ככל ש-H שואף ל-0. השיפוע של ישר AB הוא השינוי בערכי Y חלקי השינוי בערכי X, כלומר YB מינוס YA לחלק ל-XB מינוס XA. זה שווה ל-F של X פלוס H מינוס F של X לחלק ל-H. בפונקציה שלנו, כל הביטוי שווה ל-7 כפול X פלוס H בריבוע מינוס 7X בריבוע לחלק ל-H. נוציא את 7 מחוץ לסוגריים, נקבל 7 כפול X פלוס H בריבוע מינוס X בריבוע חלקי H. נפתח סוגריים במונה, 7 כפול x בריבוע פלוס 2xh פלוס h בריבוע מינוס x בריבוע, כל זה לחלק ל-h. נצמצם ונקבל 7 כפול 2xh ועוד h בריבוע לחלק ל-h. נוציא את h מחוץ לסוגריים. 7 כפול h כפול 2x פלוס h לחלק ל-h. נצמצם את h ונקבל 7 כפול 2x פלוס h. עכשיו, כאשר h שואף ל-0, 7 כפול 2x פלוס h שואף בעצם ל-7 כפול 2x, שזה 14x. סך הכל קיבלנו שנגזרת הפונקציה 7 כפול x בריבוע היא 14 כפול x. התוצאה שקיבלנו זהה להשערה שלנו. בואו נכליל. נגזרת של מכפלת פונקציה בקבוע שווה לנגזרת הפונקציה כפול הקבוע. כלומר, הנגזרת של k כפול f שווה ל-k כפול הנגזרת של f. איך מוכיחים? כמו בדוגמה הקודמת. שיפוע המשיק הוא f של x פלוס h מינוס f של x לחלק ל-h. רק שבמקרה שלנו מדובר על הפונקציה k כפול f. ולכן, k כפול f של x פלוס h מינוס k כפול f של x לחלק ל-h שווה, נוציא את k מחוץ לסוגריים, קיבלנו k כפול f של x פלוס h מינוס f של x לחלק ל-h. כאשר h שואף ל-0, הגורם הימני הוא למעשה הנגזרת של x. סך הכל קיבלנו שכאשר h שואף ל-0, k כפול הנגזרת של f. לסיכום הוכחנו, הנגזרת של k כפול f שווה ל-k כפול הנגזרת של f. מזל טוב! הוכחנו את כלל הגזירה שאומר נגזרת של מכפלת פונקציה בקבוע שווה לנגזרת הפונקציה כפול הקבוע. עכשיו אנחנו יכולים לגזור המון פונקציות חדשות. היא נתווספה לשורה. הנגזרת של k כפול x בחזקת t שווה ל-k כפול t כפול x ב-t מינוס 1. אין כמו דוגמה טובה בשביל להבין טוב יותר. אז קדימה לעבודה. עכשיו תורכם. נתוני הפונקציה 5 כפול x בשישית חלקי 3. מהי הנגזרת של הפונקציה? האם היא א', 2x בחמישית, ב', 10x בחמישית, ג', 10x בשישית, או ד', 5x בשישית, חלקי 3.
הצלחתם? נהדר. התשובה הנכונה היא ב'. למה? הנגזרת של 5x בשישית חלקי 3 שווה, לפי הכלל שלמדנו, 5 חלקי 3 כפול הנגזרת של x בשישית, שזה 5 חלקי 3 כפול 6x בחמישית, שזה 10x בחמישית. אז מה היה לנו כאן? דיברנו היום על כללי גזירה. והוכחנו את הכלל, נגזרת של מכפלת פונקציה בקבוע שווה לנגזרת הפונקציה כפול הקבוע. אל תדאגו, אחרי שתגזרו את הפונקציה השישית שלכם, כבר תזכרו את הכלל בעל פה. אל תשכחו לאתגר את עצמכם. אדיוס!